אנחנו נלמד איך מנגנים בעוד דו מג'ור, שזה בערבית נקרא דו אג'ם. המתרים הם מקוונים בצורה כזו: דו, פה, לה, רה, סול, דו. דו, סול, רה, לה, פה, דו. פוזיציה מספר 1, הרה באצבע מספר 2. דו, רה, מי, אצבע מספר 4, מי. פה, סול, אצבע מספר 2. לה, סי, אצבע מספר 2. דו, אצבע מספר 3. מכאן אני ממשיך לאוקטבה הבאה. דו, רה פתוח, מי, אצבע מספר 2. פה, אצבע מספר 3. סול, אצבע בתר פתוח. לה, אצבע מספר 2. סי, אצבע מספר 4. ודו. אותו דבר חזרה. זה היה במתרים פתוחים. עכשיו אנחנו נלמד את זה במתרים סגורים. כל המתרים יהיו סגורים, אני מזיז את זה לפוזיציה מספר 2. הרה נופל באצבע מספר 1. דו, רה, מי, אצבע מספר 3, ופה, אצבע מספר 4. סול, אצבע מספר 1. לה, אצבע מספר 3. סי, אצבע מספר 1. ודו, אצבע מספר 2. וכאן אני ממשיך לאוקטבה הבאה. דו, רה, אצבע מספר 4. מי, אצבע מספר 1. פה, אצבע מספר 2. סול, אצבע מספר 4. לה, אצבע מספר 1. סי, אצבע מספר 3. ודו, אצבע מספר 4. שוב פעם, טוב, אותו דבר חזרה. דו, סי, לה, סול, פה, מי, רה, דו. באוקטבה הנמוכה, ממשיכה מכאן, מהדו. דו, סי, לה, סול,